ריבה ואלכס הלכו מאחורי מייקל ואריאנה, שדיברו תוך כדי שהם מסתכלים על המפה שבידיהם. מייקל ואריאנה חייכו תוך כדי שהם מדברים, והיה נראה שהם נהנים מאוד. בטח הם דיברו על התקופה שהם היו באקדמיה לקוסמים. ריבה עדיין לא התרגלה לראות את מייקל כל כך שמח. היא הפנתה את מבטה לעבר אלכס שעמד לצידה, ושמה לב שדעתו נראית מוסחת. מה קרה? שאלה אותו. אני לא אוהב את זה, מלמל אלכס. את מה? שאלה ריבה בבלבול. שאנחנו נמצאים כאן. הוא לא פירט יותר מזה, והוא נראה מהורהר. ריבה הסתכלה סביבה. שוב הם היו ביער. היא הרגישה שמאז שהם יצאו למשימה הזאת הם נמצאים כל הזמן ביערות. היער הזה היה הרבה יותר חי מהיער הקודם שהיו בו, והעצים בו הרגישו צפופים יותר. לפני שנכנסו ליער מוקדם יותר באותו יום, אריאנה אמרה שאם הם ילכו דרכו, זה יוכל לקצר להם את הדרך לכפר שהיא גדלה בו. ריבה נזכרה שאלכס הראה התנגדות מסוימת, אבל הוא נראה שהוא מרגיש בנוח לספר להם מה מפריע לו. הם המשיכו ללכת בדרך לזמן מה, כשמייקל ואריאנה בראש, ריבה מאחוריהם ואלכס מאסף, כשהוא מסתכל לכל עבר במבט מעט מודאג. היה מוזר לראות אותו מתנהג ככה. לפתע הם שמעו קול מדבר. הקול נשמע מבעד לשיחים. החבורה נעצרה וניסתה להקשיב. היה זה קול של גבר, אבל הם לא הצליחו לשמוע מה הוא אומר בדיוק. אחרי כמה רגעים הקול השתתק, ומייקל החליט להמשיך בדרך ולהתעלם ממנו. אבל להפתעתו, דווקא אלכס החליט החלטה אחרת. אנחנו צריכים לבדוק מי זה, הוא אמר. מה? שאל מייקל. למה? מה זה משנה? אלכס לא ענה והלך לכיוון ממנו נשמע הקול. מבעד לעצים הוא ראה אדם לבוש בבגדים פשוטים, מחזיק משהו בידו ומסתכל עליו במבט מתוסכל. ריבה, מייקל ואריאנה הצטרפו אל אלכס. מה קרה אלכס? שאל מייקל. אתה בסדר? כשהוא שומע את דבריו של מייקל, האיש הרים את ראשו והסתכל עליהם. מה אתה עושה כאן? שאל אלכס לפני שהוא הספיק להגיד מילה. לא נראה שהאיש ידע מה לענות. אלכס, מה זה משנה? שאלה ריבה. בוא נמשיך ללכת. היי, אולי תוכלו לעזור לי? אמר לפתע האיש. אני מנסה ליצור קשר עם החברה שלי, אבל אני לא מצליח. החבורה הסתכלה על האיש במבט מבולבל. הוא נמצא פה לבד, אז איך הוא מצפה ליצור קשר עם מישהו? האיש הרים את החפץ שבידו והראה להם אותו. אני לא מקבל קליטה פה משום מה. יש לכם קליטה? החפץ היה קטן, שחור ומלבני. מייקל מעולם לא ראה דבר כזה. והוא לא ממש הבין את דבריו של האיש. אתה לא צריך להיות פה, אמר אלכס. תצא מכאן כמה שיותר מהר. רגע, אמר האיש. מי אתם? אלכס, מה קרה לך? שאלה אריאנה. באתם מכנס או משהו? שאל האיש. אתם לבושים מוזר. מייקל הרגיש שמשהו מוזר. השיחה שלהם לא נראתה הגיונית. זה קצת הזכיר לו את השיחה שהייתה להם עם אריאנה, בזמן שאלכס וריבה חשבו שהיא בן. כאילו כל צד בשיחה מבין את הדברים באופן שונה. לפני שהוא הספיק לנסות לברר במה מדובר, מבעד לעצים מופיע אדם אחר. היי ג'ק, הצלחת להתקשר אליה? הוא שאל את האיש, ואז הפנה את המבט שלו אל הקבוצה. הם הסתכלו על האיש החדש והתחילו להיות יותר מבולבלים. האיש היה לבוש בבגדים משונים. לראשו היה כובע שהם מעולם לא ראו כמותו, שמצויר עליו משהו. הוא לבש חולצה כחולה עם בד חלק, וכיס בודד על החזה שלו, בתוכו היו כמה חפצים קטנים. מי אלה? הוא שאל, כשהוא מסתכל על הקבוצה במבט מבולבל. כמה אנשים אתם? שאל אלכס, שלא נראה כאילו הוא הפסיק לדאוג. יש איזשהו כנס של חנונים באזור, ממנו האנשים האלה היו יכולים להגיע? שאל האיש הראשון, שכנראה קוראים לו ג'ק, את החבר שלו. לא, אנחנו באמצע שום מקום, ובבקשה אל תקרא לנו חנונים, ענה חברו. בכל מקרה, ההפסקה שלך נגמרה. טרי קורא לך. האיש הראשון נאנח והכניס את החפץ השחור לכיסו. עדיין לא הצלחתי לעדכן אותה שהיא לא צריכה לחכות לי מלמל, והלך לכיוון ממנו האיש השני הגיע. טוב, לפחות אנחנו כמעט מסיימים. האיש השני נשאר והסתכל על הקבוצה, במבט מבולבל. ואז עיניו נחו על אלכס. היי, אמר, זה קוספליי, נכון? לפני שהם הספיקו לשאול אותו למה הוא מתכוון, נשמעה קריאה מבעד לעצים. מאק, אני צריך את הבומן שלי. האיש הפנה את מבטו לאחור ואז פנה לקבוצה. הוא הסתכל עליהם לכמה רגעים, ואז פנה לאחור ורץ מבעד לעצים. מה קרה כאן עכשיו? שאלה ריבה. אין לי מושג, אמר מייקל. אבל לא נראה לי שזה ענייננו. הוא הסתכל על אלכס וזה נית בראשו. אלכס נראה מהורהר, ואז התחיל ללכת לכיוון ממנו האנשים באו. אלכס, קרא מייקל. לאנשים האלה לא היו כלי נשק להגן על עצמם, אמר אלכס. יהיה מסוכן בלילה, הם צריכים את העזרה שלנו. בלי לחכות לתשובה של מייקל, אלכס המשיך ללכת. רגע, הוא מודאג מאנשים אחרים? שאל מייקל בבלבול. מי זה ומה הוא עשה לאלכס? למה הוא התכוון כשהוא אמר שיהיה מסוכן? שאלה אריאנה. אני מודאגת. אולי כדאי שנלך איתו. בטח שאנחנו הולכים איתו. אני לא הולך להפקיר אותו, אמר מייקל. בואו.
מבעד לעצים הם מצאו את עצמם בקרחת יער גדולה. היו כמה אוהלים ברחבי הקרחת, ובמרכזה עמדו 3 אנשים. 2 מהם הם זיהו. אלה היו ג'ק והאיש השני, שכנראה היה מק. האיש השלישי היה כנראה האיש שקרא למק, ככל הנראה טרי. טרי נראה מבוגר יותר מהשניים האחרים, והיה לו שפם קטנטן. הוא לבש חולצה קצרה ולבנה, ואחד בידו חפץ גדול ושחור, שהוא סוחב אותו מעל כתפו. הוא הסתכל לתוך החפץ והפנה אותו לעבר ג'ק. ליד טרי עמד מק, שהחזיק מקל ארוך ומשונה מעל ראשו בשתי ידיו, וגם הפנה אותו לעבר ג'ק. החבורה עמדה להתקרב כשמק הבחין בהם. הוא עזב את המקל באחת מידיו וסימן להם לעצור. בסדר, אקשן, קרא טרי, שככל הנראה לא שם לב למייקל וחבריו. הארבעה הסתכלו בבלבול על המתרחש וניסו להבין מה קורה. איפה אני? מה קורה פה? אמר ג'ק. הוא הזיז את מבטו מצד לצד ונראה מבולבל מאוד. אולם טרי ומק לא נראו מוטרדים. לונה? אמר ג'ק והרים את הראש, כאילו נזכר במשהו. לונה, איפה את? לונה! הוא נראה מאוד לחוץ פתאום. אלכס התחיל להתקרב אליהם, והיה נראה כאילו הוא איבד את הסבלנות שלו. אבל אריאנה תפסה בחולצה שלו ועצרה אותו. אני חושבת שזו הצגה, אמרה. מייקל, אלכס וריבה הסתכלו על אריאנה בבלבול, ואז פנו להסתכל על 3 הגברים. קאט, קרא טרי. מעולה. עכשיו בואו נעבור ללונגשוט שלך, מסתכל על האזור, ואנחנו מסיימים. תודה לאל, נאנח מק והוריד את המקל מעל ראשו. וזה השוט האחרון? כן, כן, אמר טרי, ונתן למק את החפץ הגדול שהיה על כתפו. לא צריך בום, נכון? שאל מק. כן, אמר טרי, תוך כדי שהוא הוציא מהר מתוך אחד האוהלים מקל קטן בצבע שחור. הוא התעסק עם המקל. המקל התארך ויצאו מתוכו רגליים קטנות ושחורות. הוא העמיד את המקל הארוך, ואז לקח את החפץ השחור בחזרה מהידיים של מק. במשך כל הזמן הזה ג'ק עמד במקום, והסתכל על החפץ השחור והקטן שהוא החזיק מקודם כשהם רק פגשו אותו. יש קליטה? שאל אותו מק בזמן שהוא הולך לכיוון החבורה. עדיין לא. זה מתחיל להיות מוזר, אמר ג'ק. אנחנו אולי באמצע שום מקום, אבל הייתה לנו קליטה כשנכנסנו ליער. היא נעלמה בפתאומיות. שקט, שקט, אמר טרי, שבינתיים חיבר את החפץ הגדול למקל שהעמיד על הקרקע. אריאנה הסתכלה על מעשיו של טרי בעניין, בעוד ריבה רק נראתה מבולבלת. מייקל היה מרוכז בעיקר באלכס, שמבטו עדיין נראה מודאג. מק הגיע אליהם ופנה עליהם. תגידו, זה לא אמיתי, נכון? בהתחלה הם לא הבינו על מה הוא מדבר, עד שהם ראו שהוא מצביע על החרב שבחגורה של אלכס. שקט בסט, קרא טרי, אין לנו הרבה שעות אור, אז קדימה. ג'ק החזיר את החפץ הקטן לכיסו, ביותר אם מסתכל לתוך המכשיר הגדול, ששוב הופנה לעבר ג'ק. אלכס הרים את ראשו ומלמל, הלילה מתקרב. אם אתם רוצים, אתם יכולים לבלות איתנו את הלילה, אמר מק. אנחנו בצילומי השלמות, אז זה רק 3 פה, אבל הבאנו הרבה יותר מדי אוכל. אז לא נראה לי שתהיה בעיה לטרי אם תהיו איתנו. הקבוצה לא הבינה לגמרי את מה שהוא אמר, אבל אלכס אמר, כן, נהיה איתכם בלילה. האחז בניצב חרבו ופנה אל מק. וכמובן שזה אמיתי. לא הייתי מסתובב עם נשק מזויף. דבריו של אלכס הטרידו את מק והוא נראה מאורהר. אמרת שקוראים לך אלכס, נכון? אמר. תגידו, מה אתם עושים פה בכלל? אנחנו לקחנו את היער הזה כקיצור דרך, ענה מייקל. אני לא לגמרי מבין מה נסגר עם אלכס. לא מתאים לו לדאוג כל כך מהאנשים אחרים. מייקל לא היה לגמרי בטוח אם התשובה שלו סיפקה את מק או לא. מק הסתכל על ריבה ואמר, את די צעירה. והלכתם את זה ברגל? למה אתה מתכוון? שאלה ריבה, שלגמרי נראתה שהיא נעלבת. מייקל הסתכל על מק, ונראה היה שהוא מבין מה הוא עושה. כמוהו, גם מק הרגיש את חוסר ההתאמה ביניהם, והוא מנסה לעמוד על מה לא בסדר. הקבוצה של מק אמרה כל מיני מילים משונות, וחוץ מג'ק, הם לבושים בצורה די משונה. והם מסתובבים עם החפצים המוזרים האלה, וכשהוא חושב על זה עכשיו, גם האוהלים נראו לו מעט משונים. וסיימנו, קרא לפתע טרי. יופי, הספקנו לצלם לפני שהשמש שקעה. טוב, אנחנו מוכנים למחנה? כן, אבל עוד לא הצלחתי לעדכן את רייצ'ל, אמר ג'ק. לעזאזל, מה קרה לקליטה? טרי ניגש אל מק והושיט לו חפץ קטנטן. תשמור על זה טוב, זה כל מה שצילמנו היום. בלי זה הסרט אבוד. מק הנהן והכניס את החפץ לכיס. אז טרי הסתכל על החבורה ונראה היה שהוא שם לב אליהם לראשונה. מי אלה? חברים שלך? שאל. אתם צריכים ללכת, אמר אלכס. אסור לכם להישאר פה ללילה. מה? שאל טרי. זה מסוכן, חזר אלכס. בחור, אתה ראית יותר מדי סרטים, אמר טרי. אני מכיר את המקום הזה, הייתי ביער הזה כמה פעמים, ולא ראיתי פה אף פעם חיות פריות או מסוכנות. הכל בסדר. אלכס הזיף פנים. לא היה ברור למה איש מתכוון, אבל אלכס הבין שזה אלבון. טרי, אמר מק, משהו מציק לי. מה קרה? שכחנו לצלם משהו? אמר טרי.
לא, תראה, אמר מק. כולנו איבדנו קליטה באמצע הדרך לכאן בפתאומיות. זה לא קרה כשאתה ואני הלכנו לסרוק את השטח בפעם שעברה. ואחרי שנכנסנו ליער, לא הצלחנו למצוא את המקום שתכננו לצלם בו, והחלטנו להסתפק בקרחת היער הזאת. ואז האנשים האלה, הוא אמר שהחרב שלו אמיתית. כמו שאמרתי, היה יותר מדי סרטים. טרי, אמר מק, והסתכל על טרי בפנים רציניות. אני חושב שעברנו איסקאי. שוב מק אמר מילה משונה שהם לא הבינו. אלא שלהפתעתם, נראה היה שגם טרי לא הבין אותה. מה? הוא אמר. מה עברנו? איסקאי, חזר מק. אתה יודע, כמו טכניקת הרומח המקוונת, או מאסטר עליון, או סונוקובה. מספיק עם השטויות החנוניות שלך, תדבר במילים נורמליות. טרי אמר, ונראה שהוא נהיה מתוסכל. מק נאנח. תקשיב, טרי אמר, אני חושב שאנחנו נמצאים כעת בעולם אחר. טרי הסתכל על מק לכמה רגעים בלי להגיד דבר. אחרי כמה רגעים הוא אמר, אוקיי, אתה ראית יותר מדי סרטים. אתה יודע שאנחנו בתעשייה והכל, אבל זה כבר מוגזם. מספיק עם כל האנימו שלך. אנימה, תיקן אותו מק. האמת שזה הגיוני, אמר מייקל. זה מסביר את ההבדלים בשיחה בינינו. מה? קרא ריבה. אתה צוחק, נכון? עולם אחר? מה זה בכלל אומר? אם קסם מספיק חזק, אני מניחה שאפשר ליצור שער שמוביל למציאות שונה, אמרה אריאנה. אבל ריבה צודקת, מה זה אומר עולם אחר? אתם יכולים לעשות קסם? שאל מק, ולפתע הוא נראה מתרגש. מק, מספיק עם הפנטזיות שלך. כן, אני והיא קוסמים, אמר מייקל, תוך כדי שהוא מזיז את אלכס הצידה, כדי להתקרב אליהם. בעולם שלכם אין קסמים? לא באמת, אמר מק. יש אשליות, אבל אין קסמים אמיתיים. מק, אתה מתנהג מוזר, אמר טרי. אין דבר כזה עולמו. הוא השתתק כשמייקל יצר בתוך כף ידו כדור אש שריחף. קסם, אמר מייקל בפשטות. מק הסתכל על הקסם של מייקל בתדהמה, ואז חייך חיוך רחב. אני לא מאמין, אמר. קסם אמיתי. טרי הסתכל על כדור האש בפה פעור ובחוסר מילים. נראה היה שזה מה ששכנע אותו, שהם אכן נמצאים כעת בעולם אחר.